היי, שלום לכולם. שמי אולגה רוזנמן, אני מתמחה בשיווק טכנולוגי ויצירת צמיחה באמצעות מהלכי שיווק אפקטיביים. והיום אני רוצה להזמין אתכם לסדנה שאני הולכת להעביר על שיווק שהוא אפקטיבי דווקא לעת הזו של חוסר ודאות. אז איך אנחנו יכולים לייצר צמיחה שרוצה שיווק והמחירה שלנו ישתנו? כשהתקציבים שלנו קטנו, ועדיין יש עלינו לחץ גובר להביא לידים ולהביא מחירות. אז למרות האתגרים הרבים, בכל אתגר יש הזדמנות, ואני רואה בעת הזו לא מעט הזדמנויות בזירה הדיגיטלית, שניתן למנף אותן על ידי ניתוח נכון של המגמות, על ידי זיהוי הזדמנויות לצמיחה ולשיפור. ואת זאת אנחנו נלמד לעשות בסדנה. אנחנו נזקק 5 שיטות שהן אפקטיביות דווקא לתקופה הזו של חוסר ודאות. נראה וננתח יוזקייסים של חברות שמשתמשות בשיטות האלה, ונלמד להסתכל ולהבין מה השיטה הנכונה ביותר עבורנו, על מה עלינו להתפקס מחר בבוקר כדי לייצר צמיחה באמצעות שיווק אפקטיבי. אז אני מזמינה אתכם להירשם, מחכה ומתרגשת לראותכם בסדנה.